אם אתם נהגים, כדאי שתדעו את זה. המשטרה הציבה בימים האחרונים מאות מצלמות טקטיות סמויות בכבישי ישראל. כאלה שמסוגלות לקלוט מבעד לחלון הרכב ולתפוס אתכם על חם אם תשתמשו בטלפון הנייד בזמן נהיגה. אנחנו רואים כרגע את המצלמה שמוצבת, פחות או יותר מוטמעת בנוף הסביבתי. הנהג שנוסע על הכביש כרגע לא יודע שיש פה מצלמה אלקטרונית, והוא לא יקבל גם התראה עליה. הבוקר, בצומת מרומזר על כביש 40 ליד רמלה, צומת שהתרחשו בו תאונות קטלניות בשנה האחרונה, כשנהגים גנבו רמזור אדום, וגם היום המצלמה הטקטית תופסת נהגים עושים את זה, הם כבר יקבלו את הדוח הביתה. המשטרה הציבה כאן מצלמה סמויה. שמת לב לזה כשעברת כאן לפני שעברנו לך? לא. לא שמת לב. ממש לא. בינתיים אני לא רואה שיש. כן, לא ראיתי. עכשיו בדקת בווייז, לא קיבלתי עדכון, לא כלום? לא קיבלתי לא עדכון, בווייז לא רואים כלום, שיש מצלמה. לחפש את האנשים שבאמת צריכים לקבל, את העבריינים האמיתיים, לא אנשים פשוטים. אלה דברים מינוריים, כל מה שקורה במדינה זה הדבר הכי קטן. אם זה ימנע טעויות בכביש, אז זה מצוין, אז זה מבורך. אם זה סתם בשביל להשאיר את קופת המדינה אז זה בעייתי. שמת עליי, זה חוסך גם בסוף עבודה לשוטרים, לשוטרת תנועה? חוסך עבודה, אבל עדיין מביא שוטר, משמרת שלמה, לבוא, להתקין, לשבת בנקודה מסוימת, לראות את ההפעלה, לקפל, ואחרי זה ללכת ולשכתב את הדוחות האלה. אחד הדברים שמעניינים את הנהגים זה מה היא יכולה להתריע, איפה היא תתפוס אותי. אז המצלמה הזאת בעיקר מתעסקת בעבירות מצילות חיים. רמזור אדום, עבירה של נהיגה בשוליים, גם כשאתם נוגעים בטלפון, ואתם לא רואים שוטר בסביבה, או לא רואים מצלמה בסביבה, אנחנו רואים אתכם. כרגע המצלמה הזאת מכוונת, כמו שאת שמה לב, לכיוון דרום. אני כרגע מתחיל כיוונים שלה. אני חייב לפענח וגם להוריד את החומר, לבצע את כל הפעולות האלה. בלי זה החומר יישאר בתוך המצלמה. אני כרגע במרחק של בערך 100-150 מטר מהמצלמה. עם הניידת אני עומד במקום שלא יראו אותה, שיהיה את האפקט. יש פה עבודה בצומת, אנשים גונבים את הרמזור בכמויות. 2024 היא שנה קטלנית בכבישי ישראל, 367 הרוגים בתאונות דרכים. השנה עוד לא הסתיימה, וכבר נרשמה עלייה חדה לעומת מספר ההרוגים באותו תאריך בשנה שעברה, שעמד על 296, ועלייה גדולה אף יותר לעומת השנה שקדמה לה. השנייה הזאת בטלפון היא שנייה של התאונות דרכים הקטלנית.